אוקיי, מה קורה אנשים? כאן יובל, והיום אני משחק רובלוקס, משחק יריות. אני לא כל כך זוכר איך קוראים לו, אני אכתוב לכם נראה לי. וכן, אם תאהבו עם זה אני אמשיך עם זה, אם לא... אני לא? לא מה שאני אמור להגיד, כן? איזה תימוני אני זה, אוקיי. אני טים גוסט, אוקיי. יש לי מיקרופון חדש. אפשר... פאק, אני כל כך גרוע. פאק, אני לא טוב. יש לי בעיות קשה. ראיתי אותו? אוקיי. אוי, זה טוב אני. נהיו פישית. אומייגאד! יצא לי כל מוזר. זה כל הכדורים שיש בנשק הזה? וואו. אני טוב. וואו. לא, אתה לא טוב. אתה טוב. תעלה. לא. אוי, פאק. גם לא טוב לעלות לפה, כי אני סנייפר נשק טוב, שמתאים לרחוק כמובן. אוקיי, זה לא יצפוי, באמת, מצטער שאני לא אדבר הרבה בסרטון, פשוט זה... פשוט, כמה פשוט. חזרתי מבית ספר וכאילו טיפה עייף. אומייגאד, אני טיפה עייף וכל זה, אז אני מקווה שתבינו אותי. וכל זה... וואו. אני ממש מלגי. טוב מדי, נכון? GG. GG my friends. 6 קילס. אהבתי. פאק. פיץ' מן. אני רנק. זה אני 15. באתי את הנשק הזה. נשק אחד הסוסים. אנחנו נתחיל להשקיע יותר ויותר כל פעם בערוץ. מקווה שתאהבו את זה. חייב. פאק. שב בשקט. במשחק הזה, אני לא מבין למה זה עדיין בטא, זה כבר 50 שנה בטא כל החיים שלו. זה דבר מוזר. לשרוד עם זה כמו שאומרים. לשרוד... ביץ'. לשרוד עם זה. למה אני עולה וזה עושה רעש? נשק פשוט לא... פאק, חשבתי שהוא נגדי. זה כאב נראה לי. אם הוא חי, אני כל כך מתאבד. לא לעשות את זה עכשיו. אמא שלך. לא יודע מה המשך. יש המשך בכלל? לא נראה לי. יש המשך. 9 קילס. יוהו. שם עליתי בגילה. אוקיי.
אם אתם לא יודעים, אנחנו... רגע, תביאו לספור. 1, 2, 3, 4, כן, אנחנו 4 אנשים פה בערוץ. וכאילו, אני אגיד לכם את השמות. יובל, this is me. גל, זה שפתח את הערוץ. עדן ואליה. פאק! אומייגאד, לאן עברת? אין תקציב לא חוזר, אין תקציב. אנחנו נתחיל להשקיע בערוץ כשכולם כבר יהיו... אנחנו קיצר מנסים להשקיע בערוץ. יש לנו אינטרו, יש לנו 2 אינטרואים, אחד שהכינו לנו ואחד טמפלייט. אני חושב שהכינו לנו זה הכי טוב. לא יודע, פשוט מקורי יותר, לא? נראה לכם? לא? מה זה המקום הזה? איך הגעת לפה? ככה. יו. איך הוא הגיע לפה? הפסדנו! למה אבא? נמצאים כבר 6.5 דקות. אני כסר. נראה לי נגמר פה. לא, תביאו עכשיו טיפה. כן, טוב, ביי אנשים, פה נגמר הסרטון. פאק, מה אתה קשור? ויאללה ביי.